יש לנו פיינל פור בשישי הקרוב, אוהדי מכבי שהגיעו לכאן לאולפן, טסים לפיינל פור, נכון? שלום עמי בן ישי, ושלום טל עירוני. עירוני או עירוני? עירוני. בעין אבל. מתי אתם טסים? רגע, אתם ביחד? אתם חברים? ואתם ביחד או שלום? אנחנו חברים, מכירים המון שנים, אבל לצערנו לא טסים ביחד, אני טס מחר והוא ביום שישי. לאן תיסע? ביום שישי? זה מילאנו, משהו שכוח אל כזה. כן. כן, בקטנה כזה, אבל הולכים להביא גביע, זה העניין. למה לא טסים ביחד? ככה זה יצא, אני ארגנתי את זה עצמאית והוא... כל אחד והחבילה שלו. אתה טס רק ביום שישי? שישי בבוקר, כן. באיזה שעה? בשבע. ואתה כבר חשבת על כל תרחישים אפשריים, אם יש תקלה במטוס, אם יש איזה עצירה, אם יש איזה משהו ולא תספיק להגיע? היה לנו אז שנסענו לברצלונה עם העניין של הדלקים בנתב"ג, נעבור גם לזה. רגע, 7 הטיסה, למילאנו זה 4 שעות, נכון? 3.5. 3.5. נסיעה, כלום. עוד חצי שעה למרכז, והמשחק בשבע, יש זמן. טוב, מקווה שלא יפתח עוד באמת איזה משהו שכזה. הולכים להביא גביע? חד וחלק, כן. באמת? בעזרת השם, זה הכוונה. בעונה הזאת? דווקא בעונה הזאת, כן, אתה יודע, דווקא בעונה הזאת. אני באופן אישי לא הייתי מאמין, אז לא הייתי... אני חושב שלא היינו אוהדי מכבי. אני חושב שהקבוצה הזו היא מאוד מיוחדת. כי אולי אין בה כוכבים גדולים, ואולי אין בה שמות מפוצצים, אבל יש פה חבורה לא צפויה, שבכל רגע נתון אם היא מתחברת יכולה, אני מאמין, לנצח כל קבוצה, והם פייטרים, ויש לה מאמן רעב, והקהל רעב, כי המון שנים כבר לא לקחנו. אני חושב כל כך הרבה. זה עניינים של יחסים. קוראים זה המון שנים. אנחנו כל שנה רוצים, אבל השנה נראה לי שיש משהו מיוחד בקבוצה הזאת, והקהל רעב, ולדעתי עושים את זה. יש משהו מיוחד בקבוצה הזאת? אולי שהיא פחות טובה נגיד השנה, שבליגה היא... טובה לא ספק, אבל יותר הרבה תרופמת משאר השנים. הגענו לשם לפיינל פור, זה אומר שאנחנו רוצים גביע, אין פה פחות מזה. כן, אבל צפת, הקבוצה שלא הצלחתם לנצח העונה, גם ריאל מדריד, שהוא גם בגמר מסוים של ברגע שמשחק אחד הכל יכול להיות, בערב נתון הכל יכול להיות, ולא לשכוח, אנחנו מכבי, אנחנו יכולים לנצח, אנחנו לא הפועל. לגמרי. לא רק זה, גם צ'סקה אומנם ניצחה אותנו בפער גדול במשחק ברוסיה, אבל ביד אליהו הוכחנו שאנחנו מסוגלים להתמודד איתם שווה בשווה, והיינו רחוקים ממש כמה שניות בסל אחד מניצחון, עם טיוס קולע שם פעמשים. זאת אומרת, אני חושב שבמשחק השלישי דווקא זה יבוא לידי ביטוי, ומכבי תיתן פייט ויכולה לעשות לנו אחלה שבת ואחלה וויקנד במילאנו. בוא נדבר קצת על החוויה של לנסוע עם הקבוצה לחו"ל, לא פעם ראשונה. לא, ולדעתי פעם חמישית או שישית. חמישית או זה פיינל פור? ספר איך זה ככה, טסים, אתה טס בצהוב עם כל האוהדים, שרים במטוס, מה עושים? האמת שאשתי כבר אומרת לי, אתה מתהלך כמו משוגע בבית, כי אני לא מבוקס, אני כל היום טלפונים, מכבי צוחקת עליי, אבל זה כבר שבועיים לפני אתה מתחיל לספוג את האווירה, זה מתח, אתה טס, כולך צהוב, המטוס כולו צהוב. אתם טסים עם הקבוצה? לא, לצערי לא, אבל אתה טס, כל נתב"ג צהוב, המטוס צהוב, אתה נוחת, אתה נוחת את האווירה. לפי הערכות בין 5 ל-7, אנחנו מקווים שיהיה יותר. והאווירה ברחובות היא מחשמלת, זה מי שלא היה לא יודע להסביר, אבל זה כולם עברית, הכל מכבי, רוקדים, שרים, האירופאים בהלם. אתם מסתובבים באותם מקומות, אתם קובעים מקומות מפגש, מה עושים? לגמרי. זה בכיכר המרכזית שם... בדומו? בדומו. אדומו, עדיין לא הייתי במילאנו, אבל זה אדומו. אדום? צהוב. אדום רואה צהוב. הנה, אפילו הרגענו לכם פילטר צהוב על זה. זה באמת, זה גם אדומו וגם הבית מלון בתהלוכה המסורתית שאנחנו עושים. איזה תהלוכה? איזה תהלוכה? זה בגלליך ברגל מהמלון? אני חושב בשבת וכאלה? לא, זה מרכז המלון של כל האוהדים כדי להרים את האווירה, להרים את העיר. זה אווירה מחשמלת, ואני מאחל את זה לכל אחד. זה לא קצת פדיחות מול, אתם יודעים, אנשים כזה רגילים שחיים בערים שאתם פולשים אליהם כנחיל צהוב אנחנו כרטיס ביקור של מכבי, ואני עושה אותנו בכל אירופה, ומכירים אותנו בזכות הבלגן. האמת שזה לא פדיחה, זה גאווה אני חושב, כי אתה הולך עם מה שאתה מאמין בו, ועם מה שאתה אוהב, זה הקבוצה. אנחנו באים באמת כדי לקחת גביע אירופה, ואני חושב שהקבוצה בלי האוהדים יהיה לה מאוד קשה, אז אנחנו מרגישים חלק מהפיינל פור לגמרי, אין פה בכלל עוררין הזה. אנחנו הולכים בשביל להביא גביע, שיהיה ברור, לא פחות. יש חיכוך עם האוהדים של הקבוצות האחרות? חיכוך חיובי. כן? בשנים שפאנה הייתה, זה היה חיכוכים גם קצת של מעבר, אבל זה חיכוך חיובי של צילומים, תמונות, חוויות, מחליפים צעיפים. אף פעם זה לא הגיע למכות או... אף פעם, נכון. איפה אתה היית? באיזה מקומות? הייתי
בפראג, במוסקבה. הפועל מכבי. בתל אביב, בפרטיזן. כמה עולה לכם כל הסיפור הזה? אני באופן אישי ארגנתי את זה לבד עצמאי, כמו שאני עושה כל שנה, אז לי זה עולה בכנות, לא נעים לי להגיד, אבל פחות $1,000. כל הסיפור? כן. מתי קנית הכרטיס? כן, אני ידעתי שאני אקרא פה, אני אגלה זאת. וגם הם מוכרים את החבילות כחבילות בוא נאמר $1,000 זה מתייצב. החבילות נמכרות, אתה יודע, אני מגיע ל-1,700-1,800 יורו. שנגיד בדולרים זה באזור 2,100, משהו כזה, נגיד 2,200, אני לא טועה. נכון. אז לך, שארגנת לבד, עלה פחות מחצי? חד משמעית, אבל... איפה אתה, באותן טיסות? טיסה של אל על. כן. באל על, אבל אני הזמנתי את זה חצי שנה מראש. אני שריינתי ושילמתי מבעוד מועד. זאת אומרת, אם מכבי לא הייתה עולה לפיינל פור, היית נוסע לוויקנד... או וויקנד, או דמי ביטול שהיה לי חור בכיס, אבל... אתה מוכן את הכרטיס למשחק. לגמרי, אבל אני כל כך מאמין במכבי שידעתי שהיא תגיע, ומה לא מוזמן מראש ו... כל שנה אתה עושה את זה? כל שנה. כל שנה אתה קונה חצי שנה מראש לפיינל פור? אני כבר 3 שנים נזרוק בין $200 ל-$250 על דמי ביטול הזה. אבל הנה, עכשיו מתקזז עם כל ההפרש. עכשיו זה קוזז. של כל השנים. אין סתם זאת חבילה. אין סתם, כן. אבל $1,000, אבל צריך להעיז ולהאמין בעיקר. ואם מכבי חס וחלילה, ואני לא מנכס אותם עכשיו, מפסידים את המשחק הראשון, אתם נשארים ל-3-4? חד משמעית כן, אנחנו לא הולכים, אני באופן שהיא לא הולך רק עם מכבי לוקחת, אני הולך עם מכבי בטוב וברע. אני כמובן רוצה לנצח, אבל אם לצערי הקבוצה הטובה יותר תנצח, אז אנחנו נעמוד שם ונעודד אותם באותה צורה ונעבור למשחק השלישי ורביעי דווקא יותר, זה יותר חשוב כדי להוכיח להם. אני מאמין שלא נהיה במשחק על 3-4 ובמשחק המאוחר יותר ביום ראשון. כן. אתה תלך ל-3-4 עם... כן. תמיד לכם מכבי. גם אם לא לגמרי. מנצחים, תמיד לכם שם. אין, לא מפסידים, מנצחים, חד משמעית, מנצחים, בירה עליי, אמרתי לך. יפה. יוצא לכם להתחכר קצת עם השחקנים, נגיד, יש את שבת, יוצא בדרך כלל, פוגשים אותם? תראה, מאפשרים לכם הגעה איתם בכלל? יש די סטריליזציה בין הקבוצה לאוהדים, אבל קשה מאוד להפריד לגמרי. אז כשהתהלוכה מגיעה למלון, גם אתה יכול להגיד, האוהדים, השחקנים לא יכולים להישאר אדישים והם יוצאים לגעת קצת באוהדים, אחרי הניצחונות ודאי וודאי, אבל עדיין שומרים על איזשהו דיסטנס ורצינות ומקצועיות, כדי לא חלילה להפריע להם מה שנקרא, אבל הם משתפים פעולה יפה מאוד. כל אנשי הקבוצה תמיד עומדים לרשותנו, וכל בקשה, באמת הם לא לזכותם, עוזרים בפתרון של המון בעיות. ואנחנו הולכים להביא גביע, אני חייב להגיד את זה, אני פועל בזה. אינטגרציות, כל שבעה זו נגמרת ונביא גביע אירופה לתל אביב. תשמע, אם תביאו גביע השנה, אתה מבין, זה באמת הישג מטורף, כי זאת העונה, אני חושב שההרתעה של מכבי, לפחות בליגה הישראלית, יותר מאי פעם נסדקה ו... יש לו שהיא חזרה. היא לא כזה חזרה, זאת אומרת, הרבה קבוצות... היא בכל זאת צריכה לנצח אותה לפני כמה ימים. כן, זה לקבל לך איזה... כן, אבל בכל זאת, אתה יודע, משהו שלא היה קורה פעם. אני לא יודע אם זה כוח הרתעה, כמו שצריך להודות באמת. הליגה התחזקה, יש זרים מצוינים פה, מאמנים מעולים, מה אתה אומר, עזוב, אתה יודע מה עזוב על זה? הפרויקט של הפועל ירושלים, שריכזו ככה אליהם את הישראלים, גרם להרבה אנשים שלא מתעניינים בכדורסל להתחיל לראות את הפועל ירושלים, כי כולנו רוצים לראות ישראלים משחקים. אני לא שמעתי על עובדים חדשים של הפועל ירושלים קודם כל. דבר שני, בכל שהם יהיו 2 ישראלים משמעותיים, שזה... שהיו של מכבי כבר. מכבי, שזה יותם אלפרין וליאור אליהו. קבלות די בוא נראה בסוף. סבורים במדרגות. קשה להאמין שהם יקחו את האליפות למכבי. מה גם שצריך לזכור שאתה יודע, אני מאוד אוהב את שני השחקנים, אבל לצערי לא כל שחקן ישראלי יכול לשחק במכבי מכל מיני היבטים. ובמכבי יש גם שחקנים שאולי לא ישראלים, לא נולדו פה ואין להם, לא ישראלים כמוני וכמוך, אבל הם עדיין שירתו בצבא, והם משחקים בנבחרת ישראל, ואני חושב שזה אומר הרבה מאוד. סגור את המשפט? וגביע אירופה חוזר לתל אביב. חד משמעית. תודה רבה לך, שבהצלחה גדולה. יאללה מכבי. חגיגת השידורים כאן בערוץ החל בשישי ב-4:30. אנחנו מתחילים את השידור שלנו כאן. בואו נעבור לעמוד הפייסבוק שלנו.